רוצה... אני עכשיו רוצה לכתוב בצורה מתמטית. אי אפשר כל הזמן לעבוד עם ציורים. אוקיי, אני לא יכול כל הזמן לסרטט את הסינוס כזה. דבר לא נורמלי, אוקיי? הדבר הזה למשל מתאר לי את המתח שחברת החשמל נותנת. איך אני כותב את זה בצורת משוואה? אז משוואה של דבר כזה, המשוואה הכללית היא כזאת. זה משוואה כללית של אות במתח חילופים. זה רגע צריך להוסיף באמת עוד דבר קטן. זה נכתוב כבר? כן, תראו פרס, תיאור מתמטי של מתח חילופים. תיאור מתמטי של מתח חילופים. אבי, במחברת שלי רשום שהאומגה T חלקי אלפא. זה לא חלקי אלפא, זה סוגריים מסוסלות. כל הדבר הזה זה אלפא. זה גם טוב, סוגריים מסוסלות, זה לא חלקי. UDC? רואה את זה? כן? יש לי את המחברת שלי במהלך העיניים. UDC. זה מה שאלה פתורמה, ברשבילה, אני מסיכים. תיאור מתמטי למתח חילופין? תכתוב את זה. בין ה-U-Max לשקפים, נכון לשים? בין ה-U-Max לשים ל... יש פה כיפה. לסינוס, יש כיפה. זה כיפה. מי שלא יודע מה זה, זה עוד שקוראים לה פי. היא דומה באמת לעוד פי. שם מאוד מאוד דומה, עושים את זה. רגע. מי שרוצה להיות יותר מדויק, ככה עושים את זה. זה פי קטנה. יש פי גדולה, פי גדולה עושים ככה. מי שלמד פעם חשמל, רגיל לראות את זה. זה פי גדולה. אוקיי? בספרים כותבים, בנוסחאון כתוב דווקא פי קטנה. אוקיי, אני כותב פי קטנה, שנה הבאה תקראו פי גדולה. מי שרוצה לתור גם עכשיו פי גדולה, לבריא שיהיה לו. זה משנה? תראה, פי גדולה, אנחנו משתמש בזה לסמן שטף מגנטי בכלל. פי גדולה? פי גדולה זה שטף מגנטי. פי קטנה זה לזווית מופע. פאזה, פי, פאזה, איזה בא מזה. תראה, נכתוב לכתוב הכל. אז בואו נראה. הדבר הזה, זה המתח הרגעי. מתח בזמן T. אין פה יותר מלא מה לשבור את הראש. מתח בזמן הטור. כן, בזמן הטור שאתה תבקש אותו. U-Max. אמפליטודה. שווה בעברית. משרד. אני אקח את ההגדרה המסודרת שיש לי פה. המשרעת מחושבת על פי הכלל הבא: מתח מקסימלי פחות מתח קו סימטרי. נעשה דוגמה שזה יובד מה אני מדבר פה. ליאור, עוזר לנו רבות, אבל גם הדיבורים מפריעים לי רבות.
למשל בתרגיל הזה, כמה גודל האמפליטודה? שש. רואים שזה שלוש? שבע פחות ארבע. ארבע זה קו הסימטריה, מסכימים? כן. שבע פחות ארבע. אם קו הסימטריה בכלל ציר האפס, אז זה היה... שבע. מה אתה? כן. אם הייתי מוריד את זה, נגיד הייתי מוריד את זה למטה, אז זה היה שלוש פחות... אפס. אפס, מסכימים? דרך אגב, אני יכול להגיע לאמפליטודה גם אחרת. ארבע פחות... אחד. גם זה זה שלוש, כן? זה לא משנה. תלוי מאיפה אתה רוצה, מאיזה נקודת קיצון. שבע פחות ארבע, שלוש. או ארבע פחות אחד. לא יכול לצאת מינוס? זה חייב להיות סימטרי. לא יכול לצאת מינוס? לא, אמפליטודה להתחיל את זה, אמפליטודה זה כמו גובה. נגיד שהגובה שלך זה מינוס מטר שמונים, וכאילו מדדו לך, הסגו עליך הפיך. הגובה שלך זה מטר שמונים. אתה מבין מה הכוונה? אוקיי, בוא נכתוב פה. יו מקס. שווה 7 פחות 4 וגם שווה 4 פחות 1 שווה 3 פחות. זה אמפליטוד. אני מקווה שזה מובן. אם אני מסמן את זה על הגרף, כל הקטע הזה, שימו לב, U-Max זה גובה, לא ערך נקודתי. U-Max זה הגובה, הפרש גובה מפה לפה. לא להתבלבל. לפעמים, כשהגרף הוא כזה, מציר האפס, ציר האפס הוא ציר הסימטריה, אז הגובה U-Max, וגם הערך של הנקודה הזאת, זה אותו דבר. 3 פחות 0, כמה זה? זה 3, זה כאילו הערך של הנקודה. זה טעות נפוצה. U-Max זה גובה, לא ערך נקודתי. מאוד להיזהר. זה יו מקס. סינוס, אני לא צריך להגיד אתכם על זה. זה כפתור כפתור במחשב, נכון. הגדרה... זה פשוט. בוא אחריך, מה? זה פשוט. בוא נעשה T, זה זמן זה הפיקר. אומגה, אפשר להסביר מה זה אומגה. תדירות זוויתית או מהירות זוויתית, זה אותו דבר. נמדדת ביחידות